פרק מם א', הן תאכלתו נכזבה, הגם אל מרעיו יוטל. לא אחזר כי יעורנו, ומי הוא לפני יתייצב? מי הקדימני ואשלם? תחת כל השמיים לי הוא. לא אחריש בדיו, ודבר גבורות וחין ערכו. מי גילה פני לבושו, בחפל ריסנו מי יבוא? דלתי פניו מי פיתח, סביבות שיניו אימה, גאווה אפיקי מגינים, סגור חותם צר. אחד באחד ייגשו, ורוח לא יבוא ביניהם. איש באחיהו ידובקו, יתלכדו ולא יתפרדו. עטישותיו תהל אור, ועיניו כעפעפי שער. מפיו לפידים יהלוכו, כדודי אש יתמלטו, מן נחיריו יצא עשן, כדוד נפוח ואגמון. נפשו גחלים תלהט, ולהב מפיו יצא. בצברו ילין עוז, ולפניו תדוץ דאבה. מפלה ושרו דבקו, יצוק עליו בלימות. ליבו יצוק כמו אבן, ויצוק כפלח תחתית. מסתו יגורו אלים, משברים יתחטאו. משיגהו חרב בלי תקום, חנית מסע ושריה. יחשוב לתבן ברזל, לעץ ריקבון נחושה. לא יבריחנו בן קשת, לקש נהפכו לו אבני קלע. כקש נחשבו תותח, וישחק לרעש כידון. תחתיו חדודי חרס, ירפד חרוץ על עתית. ירתיח כסיר מצולה, ים ישים כמרקחה. אחריו יאיר נתיב, יחשוב תהום לסיבה. אין על עפר מושלו, העשו לבליחת. את כל גבוה יראה, הוא מלך על כל בני שחץ.